happy. I'm feeling glad I got sunshine. שתי הפודרות הולי שיט. היי לכולם, ותודה רבה שחזרתם לצפות בעוד סרטון. אז קודם כל נעים מאוד, אם זאת הפעם הראשונה שלכם בערוץ, קוראים לי ויקה, ואני מאוד אשמח אם תירשמו לערוץ שלי, זה הכפתור האדום שכתוב עליו סאבסקרייב, אני נמצא ממש פה למטה מתחת לסרטון, פשוט תלחצו עליו וככה לא תפספסו שום סרטון ממני. אז היום אני חוזרת אליכם עם סרטון מועדפים, מועדפי חודש אפריל, ובאמת ישבתי וצילמתי אותו, זאת אומרת עכשיו אני יושבת ואני מצלמת אותו, ואני אומרת את זה כי בחודשים האחרונים אני פספסתי לעשות את זה, ואני עשיתי סרטון שקוראים לו The Bullet Journal, Bullet Journaling, שזה בעצם היומן הזה שפה אני מנהלת את כל חיי בערך. זה פשוט סיסטם מגניב לסדר את החיים שלנו. אז מי שעדיין לא ראתה, אני אשים את זה איפשהו פה למעלה וגם למטה בתיבת התיאור. חלק מהדברים שאני שומרת פה זה גם דף שהוא ממש מיועד לכל מה שקשור למועדפים. אם אני נזכרת באיזשהו יום שוואלה יש לי איזשהו מועדף שפתאום אני משתמשת באיזשהו מוצר ואני אומרת כדאי להראות אותו כי הוא שווה שאני אחשוף אותו בסרטון מועדפים, אז אני כותבת את זה כאן. וכן, אני תכלס אפשר להגיד שזה המועדף הראשון שלי החודש. זו שיטה נפלאה כדי לשמור על כל מיני דברים שאנחנו עושים במהלך החיים שלנו בכל מיני תחומים, לאו דווקא משהו שקשור ליוטיוב אלא בכלל חיי היומיום. ואני לא אכביר במילים, זה משהו שהוא מאוד כזה מותאם אישית וכל אחד עושה לפי הצרכים שלו. מי שתרצה לראות באמת, אני אשים את הקישור הזה למטה בתיבת המידע וככה תוכלו להתעדכן לגבי הדבר הזה. אז זה ככה המועדף הראשון. אז המועדף הבא זה המייקאפ הזה שאני פשוט חולה לו על התחת. זה ה-True Match של לוריאל, אני בגוון 2N, וזו הייתה אהבה ממבט ראשון, אני לא יודעת איך לא השתמשתי בו לפני. הוא פשוט מכסה, הוא יושב בצורה טבעית, הוא עמיד, הוא פשוט מוצר נהדר, זה מייקאפ שהוא פשוט פצצה, הוא דרגסטור. אני עשיתי לפני כמה סרטונים איפור שכולו מהדרגסטור, וזה היה אחד מהם. אני יודעת שבסרטון ההוא של הדרגסטור אמרתם לי שלא כל מוצרים מהדרגסטור, אני יותר התכוונתי לזה שזה פשוט מוצרים שהם יותר נגישים מבחינה כספית. אז באמת זה המוצר הראשון, לוריאל טרומץ', ואני מאוהבת ואני יכולה לעלות תחת, ואני ממליצה לכל אחד מכם לנסות אותו כי הוא פשוט מושלם. אז אם כבר דיברנו על מייקאפ, אז אני אמשיך עם קונסילר, ואני לא יודעת אם דיברתי על הקונסילר הזה בסרטון מועדפים כלשהו, אבל אני באמת השתמשתי בו המון החודש, וזה ה-The Eraser Eye Perfect and Cover Concealer של חברת מייבלין. אני בגוון לייט, ואתם יכולות לראות כמה כבר השתמשתי בו. הוא פשוט כל כך טוב, הוא לא קייקי, הוא עמיד גם, הוא מכסה, הוא לא נכנס לקמטוטים, זה פשוט קונסילר נהדר, הוא גם מהדרגסטור, הוא לא יקר, הוא נגיש, ואני ממש ממש אוהבת אותו, אני ממליצה לכם מאוד לנסות אותו. את שתי הפודרות הבאות אתם ראיתם בסרטון של חבילה מ-iHerb שקיבלתי, ואחד מהם זה illuminating finish והשני זה ה-matte finish, ושתיהם translucent powders, אבקות שקופות, ואני חולה עליהם. אני כמה פעם אמרתי חולה עליהם בסרטון? טוב, זה סרטון מועדפים, אני חולה פה על כל המוצרים. אז ה-illuminating פשוט מושלם. אני שמתי אותו פעם אחת מתחת לעיניים, פחות אהבתי כי הוא מאוד מאיר, אבל מי שאוהבת ככה את הלוק הדיוי וככה לעשות פיניש מאוד כזה זוהר לאור הפנים, אז אני ממש ממליצה לה לנסות אותו. לא אמרתי, אבל זה של Physicians Formula, וקוראים לו Youthful Wear Youth Boosting Powder. אז באמת את האילומינטינג אני שמה ככה ממש אחרי המייקאפ על כל הפנים עם איזושהי מברשת פלאפית גדולה כזאת, ובמט אני משתמשת ממש מתחת לעיניים עם מברשת שהיא קצת יותר דחוסה, ואני ככה ממש דוחסת את ההפקה הזאת מתחת לעיניים. שתיהן טרנסלוסנט כמו שאמרתי, אבל לשתיהן יש פיניש שונה. אז המוצר הבא זה הניוד ספקטרום של זואיבה, ואני חייבת להגיד תודה ענקית לנטלי לוין שהיא גם פה ביוטיוב, היא גם חברה מאוד קרובה שלי, אני מתה עליה, והיא פשוט אמרה לי תקשיבי אני לא משתמשת בזה, קחי, ואני כזה זואיבה. מאז שהביאה לי אותו אני כמעט כל יום משתמשת בו.
אני חורשת על הפלטה הזאת, זה פלטת ניוד כזאת, ולמשל הצבע הזה הוא פשוט מושלם לפשוט קיבוע לאחר שאני שמה את הפריימר לעיניים, אז אני שמה מעל הפריימר את הצללית הזאת, זה צללית מושלמת לאלץ המגבה, כדי להאיר צבעי מעבר, אני שמה את זאתי ואת זאתי, אני ככה שמה אותם ביחד ושמה אותם כצבעי מעבר. הצבע הזה כאילו, בקיצור זה פשוט פלטה מושלמת, היא מהממת, היא מדהימה, ואני לא יודעת למה החלטת לא להשתמש בה, אבל אני שמחה על כך, ואת לא מקבלת אותה בחזרה. אז אם אנחנו כבר מדברים על אבקות, אני אדבר רגע על השימר הזה, שהוא פשוט... אופרה ידועים בכך שהם עושים שימרים שהם פשוט מעולים. קוראים לשימר הזה Everglow, ויש פה שלושה חלקים, אחד מין שמפניה כזאת, אחד ממש בהיר כזה, פנינתי, ואחד שהוא copper, נחושת. זה כמובן השימר שיש עליי עכשיו, אני לא חושבת שהשתמשתי בשימר אחר מאז שקיבלתי אותו. אני הבנתי שבאזור מאי הם הולכים להביא, אתר גילתי, הולכים להביא את הסדרה הזאת פשוט ביחידים. אז אם אתם לא רוצות לקנות את הבנדל השלם של השימר ושלושת השפתונים, שאיפה הוא, אז אתם תוכלו לקנות את זה בנפרד, כל דבר בנפרד, באזור מאי. בראו פומייד של ארדל בגוון בלונד, זה מה שיש לי על הגבות עכשיו. בראו פומייד הזה הוא פשוט נהדר, הוא נשאר, הוא עמיד, ואם אתם מחפשות ג'ל לגבות, אז תבדקו אותו. אני די בטוחה שדיברתי על המסקרה הזאת, אני לא בטוחה שדיברתי עליה במועדפים. זה ה-Lash Sensational של מייבלין. בטוח הראיתי אותה בערוץ שלי, אבל אני חושבת שמגיע למסקרה הזאת מקום של כבוד. היא לא עושה גושים, היא מעריכה, היא מעבה, אפשר לשים אותה גם בלי ריסים מלכותיים. היא נהדרת ליומיום, היא נהדרת ללילה. ונסיים בשני שפתונים שאת השילוב שלהם עשיתי כל כך הרבה פעמים החודש, וגם השתמשתי בשילוב הזה בכמה סרטונים החודש. זה הליקוויד ליפסטיק של אופרה בגוון סאו פאולו, ומעל אני קצת מתבאסת כאילו להגיד, כי אני לא יודעת איפה משיגים את זה, אז אם יש לכם מושג אולי איפה משיגים את הברנד הזה, קוראים לו קטריס, הוא די מוכר, פשוט לא מוכרים אותו בארץ, ואין לי מושג גם באיזה אתר ניתן לרכוש אותו. אני חושבת שקניתי אותו כשהייתי ברומא או בפראג, באיזה אחד מהדרג סטורס שלהם, אני לא יודעת, זה כאילו סוג של אסנס רק מקביל. אז זה Infinite Shine Lip Gloss, ואני לא רואה פה שום גוון, אין לי מושג מה הגוון שלו. אם אני אמצא אחר כך אני אשים את זה איפשהו על המסך, אני לא מבטיחה כי פשוט לא כתוב ואין לי מושג איפה אפשר למצוא את זה. אז כן, השילוב של שניהם פשוט מושלם. אני שמה קודם את הסאו פאולו ומעליו אני שמה את הגלוס הזה, אז זה כביכול שפתון עמיד, לא כביכול, הוא באמת שפתון עמיד, אבל מעל אני שמה את הגלוס, ושניהם ביחד יוצרים את השילוב הכי מושלם עלי אדמות. זה כל כך יפה ביחד, ואנשים פשוט שואלים אותי מה יש לך על השפתיים, כי זה פשוט בנהדר ביחד. אלו היו מעודפי חודש אפריל שלי, אני מאוד מקווה שנהנתן מהסרטון הזה. אני רוצה לדעת איזה מוצרים אתן אהבתם החודש, תמליצו לי, תרשמו לי בתגובות, אני תמיד קוראת את התגובות ותמיד משתדלת לענות לרוב התגובות שלכן. וכן, כל המוצרים יהיו למטה עם לינקים ישירים, פשוט ללחוץ, לפתוח, לרכוש, נמה לכן. וכמובן המדיה החברתית, אני מאוד אשמח אם תעקבו אחריי באינסטגרם ובסנאפצ'אט ובפייסבוק ובכל המקומות האפשריים בעולם. אני אשים למטה בתיבת המידע, וזהו, אנחנו ניפגש בסרטון הבא. ביי.